אחר הצהריים טובים, אני מאוד שמחה להיות פה, ואני מודה לסנאית שהזמינה אותי להשתתף, ולז'וזה שארגן יום עיון, ארגנו ביחד, יום עיון כזה, שנראה לי שסם היה מאוד שמח פה, גם אם הוא לא היה מודה בזה. את סם ראיתי לאחרונה לפני שנה בדיוק. הוא היה פה לפסח והתראינו לקפה. משהו שהיינו עושים לעתים תכופות ובאופן קבוע בשנים האחרונות של הדוקטורט שלי. ישבנו ודיברנו על הספר שהוא רוצה שאני אכתוב, על אהבה, על ילדים, על החיים, על המקום הזה. וישבנו לי עם הרעמה הלבנה, שסנאית פעם ביקשה ממנו לגדל. הוא הראה לי שיש לו קוקו. הזקן הלבן והעיניים המחייכות בודק מדי פעם את מכשיר השמיעה. השמיעה הייתה החוש הראשון שנחלש אצלו. אירוני בשביל איש שטוב כל כך בלהקשיב לאחרים. ליוויתי אותו ברגל אחרי הקפה לניצת הדובדבן. ליקטנו שקדים ואגוזים זו לצד זה, כשהוא קורץ לי על אהבתה של סנאית לקשיו. אהבה הייתה מוטיב מרכזי. הייתה לנו שיחת סקייפ 10 ימים לפני השבץ. הפנים שלו הופיעו מבין מאות הספרים בחדר העבודה שלו על צג המחשב. תמיד הוא מסרב לומר מה שלמה. מה שלומך, סם? How are you? אני מקווה, הוא היה עונה בעברית. משהו כמו דתי, או ככה הוא היה עונה. מטרה בי שוב לשלוח את המאמר, מוכן לקרוא טיוטות. כשעבדתי על הדוקטורט בשנתיים האחרונות, שהיו לא קלות, הוא היה בא לאסוף אותי מהספרייה, תמיד היה בא לחפש אותי באותו מקום, לאכול מרק או במסעדה הסינית הזולה. הוא תמיד אהב ללכת למסעדות אסיאתיות, למרות שהוא תמיד הזמין אותו דבר. השיחות היו לנו היו על מדידה, על אנשים, על גוטמן, שעליו כתבתי את הדוקטורט. הוא תמיד התעניין בחיים שלי, האישיים והמקצועיים, אבל כמוני גם בחיים של גוטמן. נהוג לומר כי ההישג הגדול של המדע במאה ה-20 היה הגירוש הסופי של האישי, של הסובייקטיבי, האידיוסינקרטי, הייחודי והחד פעמי. הסוציולוג מגלי לארסון, למשל, כתב שמדע מודרני מתאפיין ציטוט באובייקטיביות העליונה של הטכניקה, וכי זו המשוקעות של האישי בטכני שמעניקה, endows, למדענים באופן אישי או יחדני, אובייקטיביות כזאת. אני מצטטת, Thus, despite the deep and bitter rivalries that pervades all scientific fields, the scientific technical caste excludes purely charismatic claims to power, perhaps more absolutely than any other intellectual caste in history. זה נעשה דרך פרוצדורות ומכשירים, מה שלורן דסטון ופיטר גליסון קראו אובייקטיביות מכנית, אבל גם צורות ארגון חדשות. המדען הבודד הוחלף בהדרגה במהלך המאה ה-20 בארגון הבירוקרטי. מעבדות גדולות, צוותי מחקר ענקיים שעובדים סביב טלסקופים ומאיצי חלקיקים, ולבסוף במלחמת העולם השנייה, פרויקטים אדירי ממדים, שאולי האב טיפוס של כולם היה פרויקט מנהטן. הפרויקט האמריקאי, בתמיכתן של בריטניה וקנדה, לפיתוח נשק גרעיני, שמרכזו היה במעבדות לוס אלמוס, האתר שבו נולדה פצצת האטום. מתקן טכנו-מדעי שהיה בגודל של עיר קטנה והכלס אלפי מדענים ומהנדסים במשך כמה שנים. פרויקט מנהטן לא היה סתם גדול. מדובר היה במיזם שהוליד צורות חדשות ומורכבות של דיפרנציאציה מוסדית מצד אחד ותיאום מוסדי מצד שני, כזה שאילץ את ראשיו להתמודד יומיומית עם שאלות לגבי טיב היחסים בין גופי המומחיות השונים שנדרשו לבניית הפצצה, וחייב אימות של פונקציות ארגוניות ודגמי פעולה תרבותיים מן העולם התאגידי. למשל, המדען המנהל, ה-Scientific Director, כולל צורות של היררכיה אנכית, למשל, שעמדו לעתים בסתירה לערכים המסורתיים של העולם האקדמי, למשל, האידאה של האוניברסיטה כארגון אופקי של עמיתים מקצועיים. בארגון כזה ייצור הידע, או במקרה הזה הטכנולוגיה, אינו אמור להיות תלויים ביחידים כאלה. מכאן שהפרובלמטיקה ההיסטורית הייחודית לתקופה, שאני חושבת שעמדה במרכזה של עבודתו של סם, היא מה אם היה, אם בכלל, תפקידם של יחידים בעיצובו של מדע גדול, מה שקוראים Big Science, במימון מדינתי. כיצד חייהם רלוונטיים לשינויים מרחיקי הלכת שהתחללו במדעי הטבע והאדם בשנות ה-40 וה-50,
ולאופנים שבהם יוצר ידע חדש. או במילים פשוטות, למה לכתוב ביוגרפיה כדי להסביר איך פועל מדע מאורגן? אכן, יש רבים שיבוי ביקורת על הגישה הביוגרפית. מדגישה יחידים על חשבון הארגון ומסלפת בכך את האקאונט ההיסטורי לגבי ייצור הידע. חלק מהביקורות שמענו מאורן. עם זאת, כפי שהראה צ'רלי תורפ בביוגרפיה היפה שלו על אופנהיימר, היחיד שינה, ולא בגלל כישוריו האינטלקטואליים דווקא. באופן פרדוקסלי, למרות האופרציה המורכבת והארגון המסועף שנדרש כדי לבנות את הפצצה, מדענים שהשתתפו בבנייתה ייחסו את ההצלחה של הפרויקט בראש ובראשונה למעלותיו הטרומיות של אופנהיימר, המנהל המדעי. נאמר עליו שהוא מנהיג מלידה. ייחסו לו את המורל הגבוה והיעילות שבה פעלה מעבדת העיר הזאת של לוס אלמוס. דיברו על היכולת שלו לפתור בעיות, על השילוב, אני מצטטת, בין מיומנות, חוכמה ושיעור קומה מוסרי. תורפ מספר שכאשר שב אופנהיימר בפעם הראשונה לאחר המלחמה לבקר במתקן בלוס אלמוס, הוא הוצג בפני המנהל החדש כאדון לוס אלמוס, ונאמר לו כי אופי, זה היה הכינוי שלו, בנה את לוס אלמוס במו ידיו, בכוחה של האישיות שלו בלבד. את עוצמתו של אופנהיימר, האיכויות הרוחניות של דמותו והאפקט המחשמל, תחת התואר, שהיה לנוכחות שלו, אי אפשר היה להסביר באופן רציונלי, מתוך פנייה לכישורים המדעיים שלו, או לחילופין ליכולות הארגוניות. להפך, כשנבחר לתפקיד, כולם התפלאו איך פיזיקאי תיאורטי עם כל כך מעט ניסיון באדמיניסטרציה, מדעית ועוד פחות מזה עניין, ינהל מין פרויקט כזה. הסמל המובהק ביותר שהפך מזוהה עם הקריזמה שלו, כלומר הסמכות האישית שגילם ושגרמה לאנשים לפעול, ללכת אחריו, היו העיניים הכחולות של אופנהיימר. אז אני מאוד רציתי להביא תמונות, אבל אתם יכולים לחפש, זה משהו שעוסקים בו גם באינטרנט. זאת אומרת, זה מסתבר די ידוע. He had the bluest eyes I've ever seen, McKibben said, very clear blue. Something about his eyes gave him a certain aura. רציתי, יש, לא משנה, יש עוד ציטוטים, אני אדלג, והציטוט בסוף, my feeling was, Rob recalled, that he was just a brain and as cold as fish, and he had the iciest pair of blue eyes I ever saw. זה אמר רוג'ר אוב, שהיה התובע המקרטיסטי בשימוע הביטחוני של אופנהיימר, שבעקבותיו נשלל ממנו הסיווג הביטחוני. זאת אומרת, העיניים של אופנהיימר הופיעו גם אצל מעריצה וגם אצל מי שבסופו של דבר ניסו לסלק, הצליחו לסלק אותו מהבירוקרטיה הפדרלית. תורפ טוען על כן שלמרות הדימוי האימפרסונלי של צורת הארגון המודרנית, העדויות הללו מציעות שאם ברצוננו להבין את הסדר הן החברתי והן הטכני של האתרים הטכנו-מדעיים החשובים ביותר של זמננו, עלינו לנסות להבין את מקומה של Embodied Personal Authority. גם סם חשב שהדבר המשמעותי שמצדיק דיון ביוגרפי בפיזיקה חלקיקית של מחצית המאה ה-20 היה הכוח המוסרי של המדענים שעליהם כתב, ולא האינטלקט, המיומנויות או הכישרון שהביאו למפעל ייצור הידע שבו לקחו חלק. היינס בטה היה תיאורטיקן מבריק ללא ספק, אבל זה כשלעצמו סם הדגיש, לא מספק הסבר לדפוסי ההתקבלות של תיאוריות חדשות או לאופנים שבהם התמודדה הקהילה המדעית, בעיקר קהילת הפיזיקאים, עם הנשורת הפוליטית של הירושימה ונגסקי ועם עלייתה של מדינת הביטחון הלאומי האמריקאית. אולם בשונה מן ההסבר הסוציולוגי-פונקציונלי של תורפ, תורפ בספרו בעצם מראה איך הסמכות הזאת של אופנהיימר עזרה לסדר את לוס אלמוס, עזרה לו למקום הזה לפעול. אז בשונה מן ההסבר הסוציולוגי-פונקציונלי של תורפ לתפקידה וחשיבותה של קריזמה אישית בהיסטוריה של מדע מאורגן, מבחינת סם היה כאן עניין עקרוני-אתי. היסטוריה של המדע היא בראש ובראשונה אודות בני אדם, גם כשהיא עוסקת במערכות מורכבות ובתרבות מדעית שקידשה את האינסטרומנטלי. ובכוחם של יחידים לחולל שינוי, לא רק בהבנת הטבע, אלא גם מן הבחינה המוסרית בחייהם של אחרים, של קהילות ומוסדות. בעוד שסם התעניין בפיזיקאים, אני תמיד התעניינתי במדעי האדם. אבל את העובדה הפשוטה שאנשים וחייהם המוסריים, דהיינו הקהילתיים והבין אישיים, הם העניין המרכזי, למדתי ממנו.
כמו עבור הפיזיקה עתירת האנרגיה שעליה כתב, גם מדעי החברה עברו טרנספורמציה רדיקלית בשליש השני של המאה ה-20. המחקר האמפירי התפשט, הופיעו עשרות מכונים, מרכזים, bureaus of applied social research, היה תופעה כללית של scaling up והתפתחות של מדע חברה מבוסס נתונים, כך אומרים את זה, data intensive, מה שהיום אנחנו מכירים מסקנדל הפייסבוק וכו'. הסגנון הטכני הזה של החקירה החברתית שהתבסס לאחר מלחמת העולם השנייה התאפיין בהסתמכות על סקרים, מתודולוגיה סטטיסטית, ניתוח נתונים ממוכן ואופן ייצור היררכי ופורמלי. העבודה שלי הייתה על האופן שבו ההתנסות האישית של היחיד בעבודה אינטלקטואלית בסביבות כאלה, כלומר חיים במדע במחצית המאה ה-20, יכולים להוות תוכנית אב או בלופרינט ליצירת סביבה כשהיחיד נע למקום חדש. כלומר, בהציבה את המדען היחיד במרכז ובחזית של הסיפור על ההתפשטות של חשיבה מדעית, על התנהגות חברתית והאופן שבו אנו חיים כיום, העבודה שלי ניסתה להראות שהביוגרפיה היא דרך פרודוקטיבית להפליא, להבין תהליכים מבניים דווקא בהיסטוריה של המדע, כגון הגירה של ידע ו-indigenization, לא זאת, איך אומרים את זה? Assimilation, enculturation. כפי שאני טוענת, ההיבטים המוסריים והחווייתיים האלה של המדע, שפולני כינה tacit knowledge, שהם הופרה רפלקטיביים, שאינם ניתנים לביטוי מילולי הולם, ולכן קשה, אם לא בלתי אפשרי, להעבירם לאחרים, אלא באמצעות אינטראקציה בין אישית קבועה. כלומר, הממדים הלא מנוסחים והבלתי ניתנים לביטוי, היומיומיים והרפטטיביים, לכאורה ללא אופי או חשיבות רבה, זו בדיוק האומנות, הקראפטסמנשיפ, שרק שחקנים מיומנים יכולים לגלם, עם כל הכישורים הטכניים, ההרגלים המנטליים, הרגישויות הנרכשות, הערכים והאידיאלים שנותנים לטענות ושיטות מדעיות, אוריינטציה ומשמעות. מבלי לקחת אותם בחשבון, אני טוענת, קשה מאוד ליצור, לכתוב היסטוריה של תהליכי תנועת תרבות או שינוי תרבותי שבהם התעניינתי. החלטתי לעשות את זה קצר. תודה. בתוך דברים שאמרת, במדינה שמאוד רצית לקצה, הייתי שמחה אם היית יכולה, למרות שזה קשה לעשות את זה בקיצור, לתת דוגמה אחת מהעבודה של גוטמן. אני לא רציתי, זה שנייה לנו ויכוח לי ולסנאי, פשוט דיברתי על גוטמן, כמה אפשר לדבר על גוטמן. אז אמנם סם כתב כל החיים על הנס בטא, אבל... נכון, אז אני החלטתי שאני פשוט... אבל כן, אז אני עבדתי על לואי גוטמן, שידוע באופן יותר פופולרי בתור האיש שהביא את סקרי דעת הקהל לישראל. הוא היה... צמח בארצות הברית והיה חלק מהפרויקט שנקרא החייל האמריקאי בזמן מלחמת העולם השנייה, שהיה באמת המקבילה וגם דיברו עליו באופנים האלה, לפחות הם קיוו או aspired, שהפרויקט הזה היה המקבילה של פרויקט מנהטן, רק ביחס, וזה אספו סוציולוגים, פסיכולוגים, סטטיסטיקאים, ריכזו אותם בפנטגון ונתנו להם גישה למאות אלפי חיילים, ובאמצעות סקרים ושיטות ניתוח, שיטות חדשות לניתוח של, של, של דאטה, הם בעצם במסגרת כאילו מחקר אפליקטיבי על מורל, הם פיתחו אופנים חדשים של, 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 של לעשות מדע, וזה הפך להיות מן התנך של מדעי ההתנהגות, החל מרגע שנגמרה המלחמה. ארבעה הכרכים. גוטמן לקח, הוא היה חלק, הוא היה בעצם הוא היה המודד שלהם, הוא היה מומחה למדידה שלהם. וצולם גוטמן, שעמד במרכז העבודה שלי, הוא פיתח בזמן המלחמה, והוא לקח את הדבר הזה, ואותו הוא העביר הנה. וניסיתי לראות מה זה אומר, או איך נותנים, איך מסבירים היסטורית תזוזה של פרויקט כזה.
ולא מסתפקים בלדבר על טכניקה או שיטה או אוסף של טקסטים או אפילו המעבר של גוטמן עצמו וההצטרפות שלו לאוניברסיטה העברית והעבודה שהוא עשה כאן, שאלה הצורות המקובלות יותר של לתת דין וחשבון על הגירה של הגירה אינטלקטואלית או הגירה של מדענים, שהיה כמובן הרבה ממנה בתקופה הזאת של מלחמת העולם השנייה. זהו, אז אני חיברתי בין ההיבט הביוגרפי, או הדיון הביוגרפי, לבין באמת עבודה על ארגונים ודגמים תרבותיים. וניסיתי לראות איך הוא השתמש בעצם בניסיון שלו לייצר מחדש, וכמובן עם הבדל, את היחידה הצבאית שבה הוא היה, ואחרי זה את המכון שדמה למכונים האמריקאים שבדיוק הופיעו. והאופן שבו הוא גילם אוסף שלם של היבטים שאי אפשר היה להעביר אותם דרך אמצעים פורמליים. זה היה בתקציר, אבל נראה לי לתת דוגמאות עכשיו זה יהיה... כן. כן, יאללה. אולי אפשר לנסות לעשות מן השוואה בין שתי הדמויות האלה, אופנהיימר וגוטמן, כמושאים של ביוגרפיות. אופנהיימר בחייו וגם אחר כך הוא איקון תרבותי במדע, ככזה הוא חלק מההיסטוריה של המדע, לא כביוגרפיה שעושה הגיוגרפיה ולא בשום דבר מן הסוג הזה, אלא הוא פשוט חלק מהסיפור החברתי שאותו אנחנו כהיסטוריונים של המדע מספרים. מדענים אחרים שאנחנו כותבים עליהם לפעמים אינם כאלה בשום זירה, לפעמים בזירה מצומצמת יותר ואנחנו חושפים אותם לקהל רחב יותר. לפעמים אנחנו בטעות הופכים אותם באמת לכאלה ועושים הגיוגרפיה לדמות שנשכחה ונשארה רק המשוואה שלה. לפעמים אנחנו כותבים ביוגרפיה פעם נוספת על אותה דמות, משום שהדמות היא אכן חלק מהסיפור, אבל ביוגרפיות קודמות עשו מין תהליך כזה. זאת אומרת שחוץ מההיסטוריה של הביוגרפיה כסוגה, אפשר לדבר על היסטוריות של הביוגרפיות ספציפיות, למשל של דרווין, ושל דמויות מסוגים שונים שאנחנו כותבים עליהן ביוגרפיות, ואני חושב שזה אולי יכול לנו לתת איזשהו דרך לתפוס את המתח הזה, הקצת אמורפי שמתחיל להיווצר פה, נדמה לי, בין הקולקטיבי לאינדיבידואלי. אותי באופן אישי, ואני אומרת, זה לא בהכרח היה עיקר העניין של סם, אבל המקום שבו אנחנו נפגשנו היה באמת בשאלה של איך לחשוב על חברתי במובן של המוסרי בתוך ארגונים גדולים. אני יש לי נטיות יותר סוציולוגיות ותרבותיסטיות, זאת ההכשרה שלי, אז אני ניסיתי לחשוב באמת על נורמות, האופן שבו למשל איש אחד כזה שהתחנך במקום מסוים ועוצב ועבר סוציאליזציה והוא היום חושב באופן מסוים ויודע איך עושים דברים ומה נכון ומה לא נכון, הוא מגיע למקום חדש ומייצר סדר ארגוני שבו אנשים אחרים לומדים איך עושים מחקר, למשל. אבל סם, אני חושבת, היה לו מאוד חשוב לשמר מימד של בחירה, למרות שהוא הבין שהאנשים האלה פועלים בתוך, שוב, בתוך הארגונים האלה, ביחסים מאוד מאוד צמודים עם המדינה, בפרויקטים שעניינם נשק להשמדה המונית, והוא מאוד, מאוד רצה בתוך האוסף הזה של ה-constraints לראות מה בסביבה, גם בהתפתחות האישית והאינטלקטואלית וגם בסביבה, סביבות החיים של האנשים האלה שאפשר להם כן או לא להיות אייג'נט מוסרי. ואני חושבת שהעניין שלו בקהילה שהתחיל להתפתח, זה המקום שאנחנו נפגשנו, באופן באמת. אז אני לא בטוחה שאני לגמרי מסכימה. ברור שאופנהיימר הוא הפך להיות איקון שמזוהה עם גם היכולות של הפיזיקה
החדשה המודרנית והטרגדיה, אבל השאלה איך מטפלים באופנהיימר באופן שמלמד אותנו משהו מעבר לסיפור הטרגי של אופנהיימר עצמו. ואני חושבת שלפחות זה היה, זה היה דברים שעניינו אותי. ובאמת במקום הזה של היחיד בתוך הארגון. כן.